אות א'. אני לא יכול לגלות מי אני שהוא ברא, אם אני לא מגלה מי הוא שברא אותי. עמדה אות א' ולא נכנסה לפניו. אמר לה הקדוש ברוך הוא, א', למה אין את נכנסת לפניי כשאר כל האותיות? אמרה לפניו, ריבון העולם, כי ראיתי שכל האותיות יצאו מלפניך בלי תועלת. ומה אעשה שם אני? ועוד, כי כבר נתת לאות ב' את המתנה הגדולה הזו, ואין ראוי למלך העליון שיעביר את המתנה שנתן לעבדו, ולתת אותה לאחר. אמר לה הקדוש ברוך הוא, א', אף על פי שבאות ב' נברא העולם, את תהי ראש לכל האותיות, אין בי ייחוד אלא בך. בך יתחילו כל החשבונות, וכל מעשי בני העולם, וכל הייחוד אינו אלא באות א'.